שחיי הנישואין עושים לבר רפאלי רק טוב, גם מבחינה כלכלית. פחות לחשבון בנק שלי. איך אנחנו יודעים? זה פשוט. היא דורשת היום הרבה יותר כסף עבור תמונה באינסטגרם משהיא דרשה בימים שלפני החתונה. למען הדיוק, פי שלושה מאז החתונה. פנאי פלוס מפרסמים היום שבפברואר האחרון העלתה בר לאינסטוש תמונה שלה עם חברה ועם חטיף שוקולד, פלוס תיוג לשם החטיף, ודרשה תמורת התמונה 20,000 שקלים. כיום עבור תמונה דומה בחשבון של בר, אחריו עוקבים 2 מיליון איש, תצטרך חברה מסחרית להיפרד מלא פחות מ-60,000 שקלים. הרבה חטיפים אפשר לקנות בסכום הזה. מה יכול להיות יותר טוב? בר לא מעלה תמונות מסחריות מסוג זה לעתים קרובות, היא סרבה בעבר להצעות, ובדרך כלל מתמקדת בהעלאת תמונות יחץ בתחום האופנה, בתחום מוצרי הטיפוח, וכמובן בתחום המסיבות מוציאות העיניים, עם חברותיה הפוטוגניות גם כן.